תורת החשמל להנדסאים, שיעור מספר 20. מכשירי מדידה. המכשיר השני שנדבר עליו הוא מד מתח. מד המתח אינו אלא מכשיר מד הזרם שהתאמנו אותו למדידת מתח. אם אנחנו מעוניינים למדוד באמצעות מד זרם מתח חשמלי, נחבר אותו במקביל להתקי המקור או על גבי התקי צרכן כלשהו. מסיבה זו, התנגדות מד המתח צריכה להיות גבוהה מספיק כדי לא להשפיע על המדידה כמו מד זרם. גם מד המתח מתוכנן למדוד מתח מרבי. לכן במצב הרגיל, מד מתח יוכל למדוד את המתח המקסימלי שמותר למודד, כלומר V מודד. המכשיר מד מתח שבאיור, מתח המרבי שלו אפשרי הוא 5 וולט. הנגד הטורי במד מתח מתוכנן כך שאם נחבר אותו למדידת מתח מרבי, יזרום דרכו זרם המתאים להטייה מלאה של המחוג. אם נמדוד מתח ללא הנגד הטורי, הרי שסטייה מלאה של המחוג תהיה כבר במתח נמוך של וי מודד. נסרטט מעגל למדידת מתח. הנגד RV זו התנגדות שאנחנו מוסיפים בטור למד מתח ונקרא R כופל. RM זו התנגדות של המודד עצמו. המתח U זה המתח שידרש לטייה מלאה של המחוג אחרי הוספת הנגד RV. הזרם IM זה הזרם שדרוש לנו כדי לקבל הטייה מלאה של המחוג. בכל מצב, אם אנחנו רוצים למדוד מתח U כלשהו, הרי שההתנגדות RV שכוללת גם את ההתנגדות RM צריכה להיות כזו שלא תיתן לעוצמת זרם להיות גדולה יותר מהזרם הדרוש לסטייה מלאה של המחוג של המודד. ולכן ההתנגדות הכוללת של מד המתח צריכה להיות שווה למתח U פחות מתח של המודד, כלומר I full scale כפול R מודד, לחלק ל-I full scale. קיבלנו שההתנגדות הערבי לפי חוק אוב שווה למתח הכללי חלקי הזרם הכללי. חישוב גודל ההתנגדות הערבי במשוואה הוא מתוך הנחה שהמודד מודד מתח מקסימלי שמותר. ניקח תרגיל דוגמה. במד זרם שהתנגדותו הפנימית 100 אום והזרם הדרוש להטייה מלאה הוא 1 מיליאמפר, מבקשים לחשב מה תהיה התנגדות ערבי כדי למדוד באמצעות מד הזרם מתח שגודלו 100 וולט. נתחיל בפתרון התרגיל. ראשית נסרטט למעגל. במעגל יש לנו התנגדות פנימית של המודד 100 אום, עליו יהיה מתח וי מודד, התנגדות R כופל שאוספנו בטור, המתח עליו יהיה VRV, הזרם המקסימלי המותר למודד הוא 1 מיליאמפר, זה הזרם שגורם לסטייה מלאה של המחוג, והמתח בסטייה מלאה צריך להיות מתח U של 100 וולט. לכן ההתנגדות של R כופל, RV, צריך להיות שווה למתח שלו VRV, חלקי הזרם שיזרום דרכו I full scale. המתח VRV לפי חוק המתחים של קירחוף יהיה שווה למתח U פחות המתח V מודד לחלק לזרם I full scale. נציב את המספרים. המתח U נתון לנו 100 וולט פחות V מודד שווה לזרם של המודד כפול ההתנגדות הפנימית שלו, כלומר 1 מיליאמפר כפול 100 אום לחלק לזרם דרך המודד 1 מיליאמפר. זה ייתן לנו התנגדות R כופל בגודל 99.9 קילו, שיש להוסיף אותו כדי למדוד 100 וולט בסטייה מלאה של המחוג.